כולם, נמצא איתנו הזמר רן אלירן, המזוהה ביותר עם שירי ארץ ישראל. רן, שלום רב. שלום, שלום, חג שמח לכולנו. מה אתה רוצה לאחל למדינת ישראל ליום הולדתה 67? וואו, קודם כל תן לי להיכנס למצב רוח יותר טוב ממה שאני רואה ברחוב. לא, אני די רציני בעניין, אני מקווה שאנחנו נצא הרחק מן הצללים ונתאחה כיריעה אחת, כמו שאני זוכר כשהתחלנו, כשאני התחלתי לשיר, זו הייתה תחילת המדינה, ואז היינו יחד, שרנו שירי אנחנו, שירי ננצח, שירי נתגבר ושירי חסד בינינו ובין שכנינו ובין כל העולם. אולי תשאיר לנו איזה משהו? עצי הצפצפות שרים לך שיר הדרך, עצי הצפצפות היו גבוהים, גבוהים. אני מקווה שגם אנחנו נהיה יותר גבוהים בשנה הבאה. אמן, אמן.